علينا. شقاتي كيف؟ الزكرة مليك. تغيم الزكرة. شقاتي كيف؟ الزكرة مليك. ناصر! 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 יונתן ניסים. يا خماس بكتير
מחבלים! איפה היחס הנוער? ניקח אתכם! מחבלים! תלכו לעזה! מחבלים! מחבלים! חייבים להוריד את זה, אין מצב! אין מצב, חייבים להוריד את זה! Why, that's good. Again, I'm getting out of the under. Again, I'm first video. Again, I'm getting out of the under. הוא עיתונאי, אל תיגע בו! שמעת מה אני אומר לך? רדי מני, מה נפלת עליי? אל תפריע. איפה הפרעתי? הוא ביקש שאני אצא. אל תפריע. לא רוצה. לא? תציק לי! אני עם כולם, תציק לי! תראה לו תעודת עיתונאי וזה. נשטוף נטרפ לו בר. זרוק, זרוק. אבל לא סמוכה, תשתקי קצת! עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם!
מחבלים! הייתם בדרום 5 שעות. ומאה שערים אתם פה על הדקה. ממשיכים מורשתו של היטלר. נכדים של היטלר. מיסטר, עוד פעם, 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 עו